ערב טוב עם ישראל היקר מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, כאן באולפני ערוץ 20. האולפן הפתוח, תוכנית נוספת שלנו ראשונה השבוע, אבל בשבוע מקוצר, כל האירועים החשובים במהלך השבוע הזה, וגם השידורים המיוחדים שיהיו במהלך יום הזיכרון כאן בערוץ 20, אבל כעת תוכנית רגילה, יחד איתכם עם השאלות שלכם מהבית, באמצעות דפי הפייסבוק שלנו בחדשות 04-04 ערוץ 20, וגם באמצעות הוואטסאפ שיורם שפטל אף פעם לא אוהב שאני אומר וואטסאפ. גם לא אוהב שאתה אומר פייסבוק, יש ספר שתגיד. הפנים. אתה גם לא אוהב שאני אומר יום ראשון, כי מבחינתך זה יום שני. נכון. לא מבחינתך, יום שני. על פי הלוח העברי, כן. היום מתחיל עם שקיעת החמה, מה לעשות? לימור סביביאן דרס, בוא נסתבך עם שפטל. בוא נגיד וואטסאפ, פייסבוק, you name it. כן, וגם נקרא לזה פאנליסט חדש שמתארח אצלנו, יאיר נתניהו, תודה רבה. שמח שאתה כאן איתנו, הזדמנות לשמוע אותך כאן בכל מיני נושאים מעניינים, כמו שעם ישראל אוהב להציג ולדבר עליהם. אני רוצה דווקא לקחת אתכם פה, להתחיל עם הנושא הזה שכולם כותבים עליו, מדברים עליו כל הזמן. בואו נסכם את השבוע הזה שאני עסקתי בו המון, אבל היום התפתחות קטנה שוב בנושא היועמ"ש, לדעתך יגיע לכלל חקירה, כי לדעתי... תראה, קודם כל, בדרכנו הנה, שמענו ידיעה שקרית אופיינית מהביובון התקשורתי כאן 11, שאומר שחוגים המקורבים למבקר המדינה אומרים שיש סיכוי אפסי שתהיה חקירה בעניין. אתה יודע, איך מדברים עם חוגים? אני עוד לא הבנתי. איך חוג מדבר? תראה, הפנייה היא רצינית, ואני מוכרח לומר שעד היום אני לא מבין איך מנדלבליט עבר את בגץ. כי הכישורים של יועץ משפטי על פי חוק הם אותם כישורים ששופט של בית המשפט העליון נדרש להם. עכשיו, כולנו זוכרים ששופט בית המשפט העליון דנציגר נחשד בפלילים, נאלץ זמנית להתפטר מהכהונה, להשעות את עצמו, ללכת לחקירה, וכולם אמרו, והייתה הסכמה מלאה, שהוא יוכל לחזור אך ורק אם בסיום התיק ייסגר מחוסר אשמה, ומחוסר אשמה בלבד. עכשיו, אין חולק. התיק של מנדלבליט לא רק שלא נסגר מחוסר אשמה, אלא הוא נסגר מחמת אשמה. אלא מה? אומר היועץ המשפטי ויינשטיין, מדובר ברף הפלילי הנמוך, ככה במילים האלה, ברף הפלילי הנמוך, משך זמן העבירה היה קצר ביותר, והנזק שנגרם לא נגרם למעשה שום נזק. כלומר, התיק נסגר מחמת סעיף, שמדבר על זוטי דברים, כלומר, ביצעת העבירה, אבל היא כל כך זניחה, לא גרמה לשום נזק, שאין מקום להעמיד לדין פלילי. לא יעלה על הדעת, פשוט לא יעלה על הדעת, כי זה בניגוד מפורש לחוק, שימונה יועץ משפטי שהיה בחקירה פלילית, והתיק נגדו נסגר מחמת למעשה זוטי דברים. זה חסר תקדים. ולכן בהחלט יש מקום לבדוק את העניין, כי אני עד היום, כן. אין לי קצה ירוק של מושג איך היום מנדלבליט הוא יועץ משפטי. תראה, מה שמעניין לא פחות זה הסיפור עם דן אלדד. הרי כשהוא מונה, למרות שבאמת זה היה אחרי סבב ניסיונות של למצוא מישהו לתפקיד וכולם חששו, והיום אנחנו מבינים למה הם חששו, אמרו בסופו של דבר, רבים בפרקליטות, מערכת המשפט ועורכי דין פרטיים, שהוא ראוי, שהוא מתאים, שהוא מוכשר. עד אשר מה? עד אשר הוא יעז לגעת בפרה הקדושה של סיפורי מנדלבליט. והיום אמר השר לשעבר דניאל פרידמן דבר מעניין. הוא אמר, את העניין הזה צריך לבדוק איזשהו גוף חיצוני שמפקח על הפרקליטות או ליועץ המשפטי לממשלה. אבל אממה, אין גוף כזה, כי האחרונה שהייתה בתפקיד הזה, השופלת הילה גרסטל, הוא כן פוטרה, הוא עזבה מתפקידה, אבל... בגלל שהיא העזה להטיל טיפה של ביקורת בגוף. אז יש פה את אותה בעיה שחוזרת, זו קבוצה סגורה, שמבקרת את עצמה ולא מבקרת את עצמה, ואפילו אנשים מתוכה, כלומר, הוא בשר מבשרה של הפרקליטות, הוא לא בן אדם חיצוני שהנחיתו על המערכת, הוא היה פרקליט מוערך. בשר מבשרה של הפרקליטות עובר היום מדורי גיהנום ואיומים כדי שהוא יתפטר, כדי שהוא יזוז מן הדרך. זה מעשה בעיניי שהוא חמור מאוד, ואני אומרת דבר אחרון,
אם כולם כל כך עומדים על רגליים אחוריות נגד דן אלדד, וכל כך בטוחים עכשיו במערכת שהוא אוהב המערכת, תחשפו את הקלטות, תחשפו את ההקלטות. אבל יש בזה ברכה רבה, והברכה היא, סוף סוף, אנשי הפרקליטות אומרים על פרקליט בכיר, שהיה פרקליט בכיר עוד לפני שהתמנה לממלא מקום פרקליט המדינה, שהוא מושחת, שהוא רקוב, שכל מה שהוא עושה מונע מאינטרסים פסולים וכו' וכו'. סוף סוף הפרקליטות אומרת על אחד מהפרקליטים הבכירים שלה את מה שאנחנו... טוב, בואו ניקח את השאלות מהבית, כי זה מה שחשוב וזה מה שמעניין. הרבה מברכים אותך שאתה נמצא כאן, יאיר, באמת המון. אחר כך תראה את התגובות ברשת החברתית. וגם בוואטסאפ שלנו שאתם מוזמנים, חברים, המספר על המסך, להמשיך לשאול ולכתוב, וקיבלת כאן כבר מספר שאלות שאני חושב שאנחנו יכולים להכין איזה 40 תוכניות קדימה. אבל בוא ניקח את משהו שכותבים בכללית, אני מפנה את זה אליך. דנה כאן כותבת על הנושא של הקורונה, שכל הזמן אומרים מחדל, וזו המדינה עם כל כך מעט, ברוך השם, ברוך השם, מעט של נפטרים יחסית לכל העולם. נכון. קודם כל, שהתחיל הטיפול בקורונה וסגרו את כל ה... את ראש הממשלה יחד עם משרד הבריאות, סגרו את כל הטיסות בהתחלה מאסיה ואחר כך מאירופה ואחר כך מכל העולם, אמרו שזה הגזמה והפחדה, וזה הרבה מומחים והרבה פרופסורים בערוצים 12-13 דיברו שזה בעצם סוג של שפעת, וזה סתם הפחדות של נתניהו בשביל צרכיו האישיים וצרכיו הפוליטיים, ועכשיו אנחנו מניח כולנו יודעים שזה לא המצב, וכל העולם אחר כך אמר כמה המדיניות של ראש הממשלה נתניהו הייתה בין הטובות בעולם, אם לא באמת... הכי טובה. הכי טובה, אפשר... זה מה שקנצלר אוסטריה, סבסטיה קורץ, אמר, אני הבנתי את חומרת המצב של הקורונה ולמדתי מה אני צריך לעשות באוסטריה בזכות השיחה שהייתה לי עם ראש הממשלה של ישראל בתחילת ובכך הוא אמר שהוא הציל את אוסטריה. נכון? אוסטריה, בניגוד להרבה מדינות שסביבה, אוסטריה מדינה שגובלת באיטליה, היא בין המדינות עם המצב הכי טוב מבחינת הקורונה באירופה, וכנראה זה הרבה בזכות השיחה שהיה לו עם ראש ממשלת ישראל. וכמובן היה את אותו מכון מחקר מהונג קונג שכל כך זלזלו בו, ולימור תוכל להרחיב אחר כך, שאחר כך גם הובאה בכתבה ראשית בפורבס, שישראל מדורגת בתור המדינה הכי בטוחה בעולם מבחינת נגיף הקורונה. עכשיו, כשהצליח, בין זה לבין זה היה שלב ביניים, שאז התקשורת נפלה, הסימון, כמה הקורונה חמורה, ואמרו, זה נורא, זה מחדל, ו... היו צריכים לסגור לא, קודם, כן, פתאום. כן, ולא טיפלו בזה ברצינות המספיקה. לא סגרו בזמן. זלזלו, לא סגרו בזמן, זלזלו, כל מיני זה. ומחדל, וכולנו עומדים למות. עכשיו, שהתוצאות של אותה מדיניות נושאות פרי, ואכן, תודה לאל, ישראל עם בין המדינות עם השיעור תמותה הכי נמוך, אז אומרים, בעצם סתם הגזימו וסתם סגרו פה את כל המדינה, למה עשו את זה ופגעו בכלכלה? הסיבה שהמצב כל כך טוב פה ויש כל כך קצת מתים וכל כך קצת מונשמים, זה לא מהשמיים. וזה לא קרה בכל המדינות. יש מדינות כמו איטליה וספרד שהמצב שם גרוע מאוד, ועשרות אלפי אנשים מתו עם אוכלוסייה לא הרבה יותר גדולה משלנו. אפשר לראות את המצב בבלגיה, שהוא מאוד מאוד קשה, וזו אוכלוסייה אפילו... 7,000 מתים, אותו מספר אוכלוסייה כמו בישראל. כנ"ל בשווייץ. 7,000 מתים. נכון, נכון. טוב, פי 35. אנחנו שנייה נמשיך עם הדיון הזה, גם דנמרק מאוד מעניין, כי דיברנו על זה בדרך. אגב, גם שווייץ. להפסקה קלה, ומיד מיד נשור. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים בהפסקה, בדקתי כמה התגובות כבר יש ברשת החברתית, 0420 והוואטסאפ. עם הוואטסאפ שלנו, ששפטל לא אוהב שאני אומר וואטסאפ, אנחנו כרגע ב-2000 ומשהו תגובות, אז אולי אני רק אקריא אותן ואני חושב שאפשר לסכם את התוכנית. יורם, דיברנו בדרך, בדיוק דיברנו על הקורונה, אני ואתה, והבאת לי את הנתון של דנמרק, כן, תראו את ההבדל. דנמרק נחשבת המדינה המצליחה ביותר באירופה, בטיפול בקורונה. בוא נבדוק את המספרים. 9,000 חולים, פחות מישראל, אבל האוכלוסייה קטנה ב-50% מישראל. זו מדינה של קצת פחות מ5 מיליון. אבל המעניין הוא מספר המתים. 400 מתים מתוך 9,000 חולים, זאת אומרת
4.5% לעומת 1.3% בישראל. כלומר, פי 3 יותר מתים ביחס לחולים בדנמרק, ההצלחה הגדולה ביותר באירופה, מאשר בישראל, כאשר אצלנו, לפי מה שאומרים באולפנים, מערכת הבריאות בכלל לא הייתה מוכנה. היא הייתה בקריסה, הכל התפורר, הכל הסכנות במסדרונות. אתה לא יכול לעבור במסדרון מרוב סכנות שיושבות שם. חוסר מוכנות טוטלי וגמור להתמודד עם הפרשה. ואני ואתה חיפשנו את הסכנות האלה, צריך לומר, לא מצאנו, כן. דנמרק לעומת זאת זה פאר השירות הבריאות הציבורי. והתוצאות שם פי 3 ומעלה יותר מתים ביחס לחולים מאשר בארץ. איך אומרים? וכל המוסיף גורע. תראה, היה אבסורדים יותר גדולים. דיברו על זה שבלגיה היא מודל, כן? בלגיה שכבר הגיעה ל-15% תמותה, הייתה מודל לחלק מהעיתונאים במדינת ישראל. 7,000 מתים. 7,000. מה מדהים לגבי הנתונים? שמדינת ישראל עשתה בדיוק מה שצריך לעשות במצב של אי-ודאות. הרי לא ייתכן שהיינו מאחסנים 3,000 מכונות הנשמה למגפה שלא הייתה אי פעם בעולם. אבל ברגע שקרתה המגפה, מדינת ישראל התחילה לייצר בייצור מקומי מכונות הנשמה, רכשה עוד מכונות הנשמה בעצמה, הגיע למצב שיש לה כ-6,000 מכונות הנשמה, ויש לנו כמה מונשמים לקורונה? 100. כלומר, הייתה פה... כלומר, הייתה פה הערכות מדהימה. לגבי הבדיקות, דיברו איתנו חודש שלם על מחדל הבדיקות. אתם יודעים איפה אנחנו מדורגים בעולם היום? מקום 4, מקום 5 בכמות הבדיקות למיליון נפש. אבל זה לא נכון. אחרינו זה קוריאה, אחרינו זה כל המדינות שכל הזמן דיברו עליהן. אנחנו מקום ראשון, משום ששלושת המדינות שמקדימות אותנו, זה איסלנד, זה לוקסמבורג, זה אסטוניה, אתה צודק? זה מדינות של פחות ממיליון אנשים. נכון. ולכן זה לא חוכמה שם להקדים אותם. זה עוד יותר מראה שכל מה שאמרו לנו במשך חודש ימים ודיברו על מחדל, לא רק שזה לא היה ולא נברא. אני חושב שצריך אבל להדגיש במשפט אחד, כי אנחנו, אני שומע לפעמים פה גם מאורחים, אומרים כל מה שאמרו לנו, כל מה שאמרו במקום ספציפי. כן. פה לא אמרו את זה. נכון. נכון. באולפני השמאל. ולכן, יש עוד מקומות שלא אמרו את זה, כן. בבקשה. ולכן, אני אומרת, גם עכשיו צריך להבין את זה. מדינת ישראל היא באמת מדורגת במקום הראשון בעולם, מכל כך הרבה קטגוריות, שקודם כל צריך לדעת להגיד, סליחה, תודה. לראש הממשלה, משה בר סימנטוב, שמכפישים אותו פה. על מה מכפישים אותו? נפלא. על זה שהוא עשה מדיניות בריאות מצוינת, והוא לא זיגזג, והוא לא מצמץ. הוא גם לא חושש ממה שאומרים, בדיוק, הוא ממשיך. הוא לא מצמץ, והוא לא חשש מכל הביקורת חסרת אחריות, כל הערד נירים שאמרו לנו, למה סגרתם את השמיים, ואחרי יומיים, למה אתם לא מטפלים כמו שצריך? זאת אומרת שהייתה פה מדיניות מאוד סדורה, ובזכותה אנחנו ניצלנו. זה המושגים שצריך להשתמש בהם. אני מזכיר, 5,000 מתים, 10,000 לא, היום אומרים לנו, היום המטבע התהפך, היום אומרים לנו, מחדל שדיברתם על זה שימותו רבבות, ואתם יודעים מה המחדל? שלא מתו רבבות. רק במדינת ישראל. מה שלא מתו אלפים, זה בגלל המדיניות של ממשלת ישראל. זה לא קרה... אבל אני רוצה לגעת בעוד נקודה שנגענו בה, אבל חשוב מאוד לחזור אליה. מחדל בתי האבות. כמה מתו עד היום בבתי האבות, וחבל על כל מי שמת? 50 איש. ניקח את מדינת צרפת, כן. גדולה פי 6.5 באוכלוסייה ממדינת ישראל. כמה מתו שם בבתי אבות? 8,000. 8,000, זאת אומרת, פי 140 יותר מאשר במדינת ישראל. אתה יודע... פי 140 יותר מאשר במדינת ישראל. שים אל למספר הזה, פי 160 יותר מאשר במדינת ישראל, כאשר האוכלוסייה גדולה פי 6.5. וזה לא רק בצרפת. זה המחדל הנורא של בתי האבות. המחדל של הקשישים הוא עוד יותר מדהים. רוב מדינות אירופה לא ספרו את הקשישים שמתו מקורונה, לא הכניסו אותם בכלל לסטטיסטיקה. כי לא השתלטו על זה. כן. כי הם מתו בהמוניהם ולא השתלטו על זה. טוב, בואו נספיק חברים, יש מלא שאלות. קורונה, אנחנו יודעים שאנחנו במצב, ברוך השם, מצוין. ולא בכדי, לא בכדי מאמן את הכושר שלי כותבת לי, בוא, אז אל תשכח, עומד פותחים את המכוני כושר. בדיוק בגלל הסיבות האלה שהקפידו כאן על הכללים, כי אם חס וחלילה היינו מקפידים, לא מכון, לא כושר, ולא שום דבר. אבל גם עם זה צריך להיזהר. אגף הימני שלי פה, למרות שיש אגף ימני גם צד שני, אבל זה משמאלי. אבל אני לוקח אותך, יאיר, למקום אחר. קודם כל, אורית יחזקאל כותבת, יאיר נתניהו, תמשיך בעשייה שלך, יישר כוח. אנשים מפרגנים על דברים שאתה עושה וכותב. ואני לוקח אותך לשאלה של גבי, שקשורה לעניין הזה.
הוא מבקש לדעת מה אתה אומר על כך שבשמאל אומרים שאתה מצייץ בשם אביך את הדברים שאבא שלך לא מרשה לעצמו לכתוב, כך כותבים לנו. טוב, זה משהו באמת מדהים, כי אני לא ילד בן שש, אולי שאנשים זוכרים אותי משנות ה-90. מהחצופים. מהחצופים שעשו עליי שהייתי בגן, בן חמש, כן. אני בן אדם מבוגר בן 28, שמעריץ אמנם את אבא שלי ובאמת חושב שהוא בין ראשי הממשלה הכי טובים שהיו פה, אבל אני לא מסכים איתו ב-100% מהדברים, והוא לא מסכים איתי ב-100% מהדברים, ואני זכאי בתור בן אדם בוגר ואזרח במדינת ישראל בן 28 להביע את דעתי, גם אם היא לא מקובלת עליו לפעמים, וגם אם הוא לא מסכים אליה לפעמים, ואפילו לפעמים, אתה יודע, קורה איזה כמה פעמים, קשה, הוא לא כל כך מרוצה. קורא אותך לסדר, מה שנקרא. כן, ואני אומר, אני מצטער, אני בן 28, ואני, כמו כל אזרח במדינה, יש לי זכות לחופש ביטוי, ואני יכול להגיד את מה שבא לי. גם אם זה, אתה יודע, כמו, זה זכות בסיסית בדמוקרטיה, חופש ביטוי. אני לא ראיתי בשום מקום בשמאל שתוקפים בנים של, מישהו מהשמאל, על הציוצים ההזויים שלהם, גם ציוצים שהשם ישמור, באמת. לא, העניין ומה הראיה לכך שלמעשה בציוצים האלה יאיר הוא הדובר של ראש הממשלה? על סמך איזה ראיה אומרים את זה? כלומר, שוב, מפריחים בלון, נטול אבק ראיה, כולו שקרי מאלף עד תף, וחוזרים עליו וחוזרים עליו ועוד פעם חוזרים עליו. זה הטכניקה של הרמייה של האולפנים השמאלנים הקיצוניים. אני רוצה גם להוסיף על הנושא הזה של הטוויטר והפייסבוק. אני הרי מגיל, מה שאני זוכר את עצמי, באמת, אני מדבר איתך גילאים 5-6, מהרגע שאתה יכול להבין מה משודר בחדשות בטלוויזיה, תמיד ראיתי את ההכפשות, ותמיד ראיתי את השקרים, ואת הדברים המאוד קשים, ובאמת את הרפש. את השפיכות דמים, ואת ובאמת דברים נוראים שאתה יודע שהם שקרים, כי אתה יושב עם ההורים שלך, אתה שואל, מה היה באמת ככה וככה, ואתה רואה שזה הכל שקר מאלף ועטף, וכל עוד לא היה דבר כזה, רשתות חברתיות, לא היה בעצם מה לעשות עם זה. אתה יודע, ראש הממשלה יכול היה בשנות ה-90 להגיש תגובה לאותו ערוץ שמשדר את הפייק ניוז הזה, את השקר הזה, ואותו ערוץ היה מחליט אם לשדר את התגובה. כן, אף אחד לא יודע מה נכון. או לחתוך את התגובה וצנזר אותה לפי מה שמתאים לה, ולא היה שום דרך אחרת להעביר. ברגע שהתחילו הרשתות החברתיות, פייסבוק וטוויטר, ויותר ויותר ראיתי כמה הם כלי נפלא לדמוקרטיה, לאזרח הפשוט להביע את דעתו ולהגיד את האמת ולהציב מראה בפני השקרים של התקשורת המיינסטרים, אז התחלתי יותר ויותר להעריך את זה ולהשתמש בזה, ואתה יודע, מין איזה כלי לשים את ה... הסברתי, ממש כלי הסברתי, נכון? כן. קודם כל, זה אפשרות היחידה שלו להגיב, כי הרי לא יתנו לו מה. זה חיסול המונופול של האולפנים על מה הציבור יכול לדעת, רצוי שידע, אגב, אני יכול להגיד לכם שאני גם ברמה האישית מרגיש קצת יאיר נתניהו, כי כשהייתי יושב ורואה, למי היה לי לומר? היום יש לי כלי תקשורת, אני בא, אני אומר, אם זה כאן אנחנו בערוץ 20, שאני חלק ממנו, ואם זה ב-04-04 באתר שלי, אנחנו מדברים ואנחנו שמים את הדברים על השולחן, ואנשים צופים, יש עכשיו מעל 4,000 תגובות כבר רק בתוכנית הזאת. זה אומר שאנשים שומעים את הדברים האלה ואכפת להם. היום זה מדהים שבאמת שאנשי ימין כותבים פוסטים, שזה דבר נורא בסיסי. אתה רואה את התגובות ואתה מבין באמת את המצוקה שעדיין קיימת, כמה הם רוצים לשמוע קול אחר, טענה אחרת, איזשהו הסבר אחר למה שהם רואים, והם רואים ומתעצבנים, ועדיין אין להם את האפשרות לקבל את הייצוג העולם שמגיע להם. ואני מדברת על תקשורת שהיא ממומנת על ידי המדינה, אני לא מדברת על ערוצים פרטיים אפילו. גם שם אנחנו רואים את זה השכם והערב, את אותה חוסר הוגנות, את אותה הטיה תקשורתית אינסופית, שלשמחתנו לפחות יש לנו איזושהי חלקת אלוהים אחת שבה יש לנו חופש ביטוי ויכולת לנסות ולייצר איזשהו נרטיב אחר. אני רוצה עד להפסקה לעלות אליך, יורם, שאלה של יקיר. הוא מתייחס להחלטה היום של בגץ להקפיא את מעקב שבק. הוא קבע ערב שבעצם מיום חמישי קרוב אפשר, כל הנושא של ההתמודדות עם הקורונה, והנושא הזה טעון חקיקה. יש גבול מסוים, תגיד, גם בנושא הבריאותי אנחנו נזדקק לאישור של שופט בישראל? תראה, אני אגיד לך מאיפה באה ההחלטה הזאת. בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו נאמר שתקנות שעת חירום אינן יכולות לבטל את החוק הזה. כלומר, תקנות שעת חירום כפופות לבגץ, כמו שבגץ החליט שכל חוק
שיחוקק משנת תשנ"ה, 95 ואילך, נתון לביקורת שיפוטית ובג"ץ יכול לבטל אותו. כך לגבי חוק, כך לגבי כל תקנת שעת חירום. הכל כפוף לבג"ץ, כי כמו שאני אומר וחוזר ואומר, במדינת ישראל יש שיטת משטר ייחודית שאין כמותה בעולם, לא הייתה וספק אם תהיה. קוראים לה הדיקטטורה של בג"ץ. תראה, לגבי איכון הסלולרי זה נורא מעניין. כשעושים את זה במדינות אירופה, כשעושים את זה בדרום קוריאה, כשעושים את זה בסין, כל מדינה שרוצה אגב לצאת מההסגר ולחזור לשגרה, זאת הדרך. להקן טלפונים סלולריים, על מנת לדעת... אני חייב להכניס את המשפט למה שאת אומרת. רק בישראל זה הפך להיות... יש לחלק למי התקשורת שירותי מיקום. הם יודעים בעצמם איפה אנשים נמצאים, וגם מעקב. גוגל ואפל פיתחו תוכנה שתסייע בלעקוב אחרי טלפונים לצורך הקורונה. אז בישראל זה בעיה, זה שבק, זה דיקטטורה. אנשים פשוט מאבדים את ההשתנות. אתם רוצים לחזור לשגרה, ורק אבל אחד מעיתונאי השמאל שהוא אוהב את ההחלטות האלה וכיוונים כאלה, זה עוד היה, הדיונים האלה כבר היו קודם. אתה רואה בציוץ שלו, אני אעלה את זה מחר, כי אני מקווה שלא מחר יום הזיכרון, אבל נעשה את זה אחרי. הוא ציית ורואים במיקום, בשירותי מיקום, איכן הוא נמצא. איזה, עם פייסבוק זה בסדר לו שהוא עוקב אחריו. אגב. אבל אגב. שכאן אנחנו בשביל מצב בריאות, טוב, אנחנו חייבים רגע, לפני האגב הזה או אחריו, אנחנו חייבים הפסקה נוספת וקצרה, נושאים כאן רצים. מיד נשוב עם השאלות שלכם לעיר נתניהו, כבר אומר לך, שואלים על יוני זכרו לברכה ועוד כמה דברים, סבא שלך, עוד כמה דברים מעניינים, כל זה אחרי ההפסקה. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים כאן בירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. איזה כיף להגיד את זה כל תוכנית. רק בשביל זה היה שווה לעבור עם ערוץ 20 לירושלים, לאולפן המיוחד והחדש שלנו כאן. שאלו קודם יורם שאל, שאלה מאוד מעניינת, שדווקא לא חשבתי שאולי ישאלו אותה. בשבוע שעבר יום השואה היה בישראל, וביקשו לשמוע את הקשר שלך על היום הזה דרך סבא שלך, שמואל בן ארצי. כן. אפשר לעשות את זה הרצאה שלמה, אבל... כתבתי על זה גם פוסט מאוד ארוך. סבא שלי, שמואל בן ארצי, זיכרונו לברכה, באמת היה אדם הכי צדיק והכי מדהים שפגשתי בחיים שלי. הוא גם ממש היה מלמד אותי תנ"ך, אותי ואת אח שלי. הוא היה מחנך, מורה לתנ"ך, מנהל בית ספר בצפון. וכל משפחתו הושמדה בשואה. הוא נולד בעיירה שקוראים לה בילגוראי בדרום פולין, ועלה לארץ בגיל 18 מתוך ציונות. כשזה היה נראה דבר מאוד מוזר, והזוי, אתה יודע, אבא שלו עוד בתחנת רכבת, ניסה לשכנע אותו, שנפרד ממנו לפני שהוא עלה לארץ ישראל, ניסה לשכנע אותו אולי להישאר, ושזה מסוכן בפלסטינה, ושעדיף לו להישאר עם המשפחה וזה, אבל בסופו של דבר הוא החליט לעלות לארץ ישראל. וכך הוא הציל את חייו, אבל כל משפחתו נשארה והושמדה בשואה, וזה היה משהו שתמיד ליווה אותו, העצב הזה, והוא היה גם משורר, הוא כתב על זה הרבה שירים, על העצב והשבר שהיה בו כל חייו, על אובדן המשפחה בגיל מאוד צעיר, בגיל 20 ומשהו. ואני נסעתי עם אמא שלי ועם אח שלי, למסע בעקבות חייו בפולין לפני כמה שנים. זה היה מאוד מרגש. בין השאר ביקרנו בעיירה של סבא שלו, שקראו לה טרנגרוד, שהוא היה מספר לי איך הוא היה נוסע לשם כל קיץ בקרקרה, להיות את כל הקיץ עם סבא וסבתא בחווה בטרנגרוד, והיה הולך לבית כנסת עם סבא, והיה נכנס מסתתר מתחת ל... לטלית שלו ביום כיפור ובשאר השבתות והחגים שהוא היה איתו. ואנחנו הגענו לבית כנסת הזה. כל העיירה נחרבה במלחמה ונשרפה, אבל הבית כנסת הזה משום מה שרד, ממש כמו שהוא, המבנה. וביקרנו שם, היום זה ספרייה. וארון הקודש עדיין שם, עם כל האיתורים. זה היה מדהים לראות את זה, שהוא היה עוד מספר על הארון קודש ועל כמה שהבית כנסת היה יפה ומותר. ויש שם חורים בתוך הארון קודש ועל כל הקירות, בגלל שהנאצים הפכו את זה לעורבה. והם היו יושבים שם, ומתוך שעמום היו יורים על כל הקירות, וזה עדיין שם.
ואחר כך הלכנו ליער, יש מקום באמצע היער ליד העיירה, שיש שם האנדרטה במקום המדויק שבה הוציאו להורג את כל, את כל היהודי העיירה, כולל סבא של סבא שלי, ופגשנו שם פולני, זקן, מבוגר, שהיה עד לרצח של כל יהודי העיירה בתור ילד, הוא פשוט הסתתר שם ביער וראה את כל הרצח של כל, את כל היהודים, ו... סיפר לנו את הזוועות שהוא ראה, איך הילדות מתחננות על חייהם, נצמדות לאימהות שלהם, וחריססו אותם במכונות הירייה בתוך הבור, והוא אמר שהוא גם זיהה חלק ממשפחת הון, המשפחה של סבא שלי, שהכיר מתור השכנים בעיירה, בין אלה שהוצאו להורג. זה היה מסע מאוד, מאוד מרגש. היינו גם בעיירה שקוראים לה מזריץ' פודלצקי, שהייתה עיירה יהודית לחלוטין, ושם הסבא שלי למד בישיבה, ישיבת נוברדוק, זרם מיוחד של ישיבות, שנקראות ישיבות המוסר, שכבר לא קיימות יותר, והוא כתב על זה ספר, נוברדוק, שהיה לרב מחר, על הזיכרונות שלו מהתקופה בישיבה שמה. כמובן, אין היום שם זכר לאף, אין שם היום אף יהודי, יש שם אנדרטה קטנה לזכר יהודי העיירה. זה גם היה מאוד מרגש. ו... כמה חשוב שהנכדים, ספר וכולם... שנכתב בעברית או ביידיש? בעברית, בעברית. בעברית. כתב את זה בישראל, שהוא כבר... בישראל. כן, באמת, כן. כמה זה חשוב לשמר את הדברים האלה. תראי כמה סיפורים, כל פעם שאנחנו לא יודעים. לא יודעים, יש כל כך הרבה והרבה. אני יכול לספר גם על המשפחה שלי כל כך הרבה, וכל אחד יש לו את ה... וזה דור שלא לא יהיה עוד. זה דור כזה שהוא, שדור מיוחד עם הכמיהה הזאת לארץ, והאהבה הזאת. דברים באמת ש... מצד אחד אתה אומר, זה יום השואה, ומצד שני, ימים כאלה שאנחנו חייבים, חייבים תמיד נכון. להתאחד ולזכור אותם. בעניין הזה, אני תרשו לי באגף הזה שוב לחזור אליו, כי חשוב לי, אנחנו לפני יום הזיכרון. יוני, זכרו לברכה. מה היה בשבילך? מה הוא בשביל המשפחה? הקשר הזה? אני לצערי לא זכיתי להכיר אותו, הוא נהרג הרבה שנים לפני שנולדתי, אבל כמובן מהספר של המכתבי יוני, אתה לומד להכיר באמת אדם עם נפש של פילוסוף ומשורר, באמת בן אדם מאוד מיוחד. עבדה מאוד קשה לדעתי, גם למדינה, לך תדע איך הוא היה עוד תורם למדינה, מעבר לזה שהוא היה מפקד ציירת מטכ"ל, ומעבר לכל הדברים שהוא תרם למדינה, ובכל מלחמות... אולי היה מתחרר רשות הממשלה, אם אבל לך תדע. אי אפשר לדעת, אבל באמת הוא השפיע הרבה על הרצון של אבא שלי להיכנס לתחום הזה היותר המדיני-פוליטי. אבא שלי לא חשב על זה בכלל לפני זה, הוא היה... הוא למד תואר ראשון באדריכלות, ב-MIT, והיה לו כיוון אחר לגמרי, והמוות של יוני כל כך זעזע אותו. הוא גם היה צריך זה שבגלל שההורים, הסבא וסבתא שלי, גרו באותה תקופה באמריקה, ולא היה את הקצין צהל שיודיע עליהם. אבא שלי קיבל את הבשורה מאח שלו בטלפון. על זה שיוני נהרג בחילוץ החטופים באנטבה. והיה צריך לנסוע ארוכה כדי ללכת. והיה צריך לנסוע שעות מבוסטון לניו יורק, למדינת ניו יורק, לאיפה שהסבא וסבתא שלי היו, והוא היה צריך לבשר להם. הוא מספר שזה אחד הדברים הכי קשים שהוא היה צריך לעשות בחיים, ואת ה, אתה יודע, הזעקות של אמא שלו, שלא עוזבות אותו עד היום. והנושא הזה של חטיפת המטוס והטרור, גרם לו לרצות, הוא הקים כנס. הוא עשה כנס מאוד גדול בארץ שהגיעו אליו בכירים מארצות הברית. הוא היה אז בן 30, נראה לי, משהו כזה, והגיעו הבכירים מארצות הברית וישראל. כנס איך להילחם בטרור העולמי. ואחד המשתתפים בכנס היה מישה ארנס, מהליכוד, שהיה השר של הליכוד. וככה הוא התחבר לאבא שלי, ו... ואז אחרי כמה שנים, שמישה ארנס התמנה להיות שגריר ישראל בוושינגטון, הוא הזמין את אבא שלי להיות ציר בשגרירות, וככה אבא שלי נכנס לעולם הדיפלומטיה, אחר כך הפך להיות שגריר ישראל באום, ומשם התגלגל לעולם המדיניות הציבורית והפוליטיקה. גם על זה אפשר לדבר עכשיו. יוני בכלל, זה לראות את הדברים האלה. וגם פה, צריך לזכור שהרבה פעמים אנשים שוכחים שראש הממשלה עצמו מגיע ממשפחה שכולה.
גם היום כשמדברים על משפחות השכולות לקראת יום הזיכרון, ועוד אירועים אחרים שהיו, והרבה פעמים, שוב, בתקשורת המיינסטרימית, שמבזים לצערנו את זכרו של יוני, צריך לזכור את הרגעים האלה ולדעת שיש, באמת יש גבולות לכל דבר. להם אין גבולות. יש רגעים, כמו שיום השואה, זה באמת החומרים, זה יום של התייחדות, כך גם יום הזיכרון, וכך גם היחס למשפחות שכולות, באשר... אולי, יורם, פעם, דיברנו על זה פעם בדרך, אני זוכר, אחרי אחד השידורים, כשהיו רקטות וזה, והזכרת לי, אמרת לי בדרך, ראש הממשלה מסתכל גם בעין של מה זה עושה למשפחות שכולות. נכון. מסתכל אחרת מאיתנו. ברור לגמרי, משום שהוא אח שכול. משום שהוא אח שכול, ואין צל צילו שספק שמי שבא ממשפחה שכולה, מסתכל על כל העניין של לשלוח חיילים לקרב, קצת אחרת מאשר מי שלא. זה לא אומרת שמי שלא דעתו קלה בעניין, חלילה. אבל בכל זאת, יש טיפה משקל יתר למי שבא ממשפחה שכולה, כאשר הוא בתפקיד שיש בו כדי להורות לחיילים לצאת לקרב. כן, דמות מופת, כותב שלמה על יוני, זכרו לברכה, המון תגובות על יוני. אני חושב שאין ילד במדינה שלא מכיר. נכון. גם בזכות סרטים כאלה ואחרים. אגב, גם בעולם, בזמנו, זה היה סיפור מקצה כדור הארץ. עד היום, אני לא מכיר, זה סיפור שבסרטים הם היו עושים, אומרים, זה דמיוני. אני רוצה דרך אגב להגיד אולי משהו שלא הרבה אנשים יודעים. בגלל שיוני בתור ילד נולד וגדל בפילדלפיה, יש, והסיפור הזה של אנטבה, של מבצע יונתן, ששחרור הזעיקה גלים, לא רק בישראל, זעיקה גלים בכל העולם. זה היה החדשות המרכזיות בכל העולם למשך חודשים ארוכים אחר כך. אז הקימו אנדרטה לזכר יוני במרכז פילדלפיה, ממש ממול לפעמון החירות. פעמון החירות זה אחד ממלחמת העצמאות האמריקאית, אחד הסמלים הכי חשובים של ארצות הברית, של הלאומיות האמריקאית, וממש קרוב לשם הקימו אנדרטה לזכר יוני. לצערי, בארץ אני לא מכיר אנדרטאות לזכרו. אין כמעט... יש כמה רשויות מקומיות, למשל, במוצקין, יש רחוב... כן. אתה יודע שבהרצליה יש איזה רחוב שהוא יותר כמו סוג של חנייה כזה, חד סטרי של איזה מטר וחצי, אבל אין, לצערי, כמעט הנצחה, באמת לאחד האנשים שהם הכי גיבורים בהיסטוריה של מדינת ישראל, הקריב את חייו כדי להציל... עם המבצע הגדול ביותר צריך לומר. כן, כן. המבצע אחר וגם הוא נושא את השם נתניהו, אז מכאן היחס הזה. נכון. חד וחלק. טוב, ממשיכים להודות לך פה שאתה נמצא בתוכנית ובאמת אוהבים לשמוע את הדברים. אנחנו מיד נצא להפסקה רגע לפני, אני מכין אותך כבר. שאלה, כתבו שהעלית ציוץ השבוע או כתבת פוסט על ועידת סן רמו. מיד אנחנו... רשומה. שאני אעשה לי את זה. הפסקה קלה ואנחנו... הוא כתב פוסט, אתה עשית... האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, החלק האחרון של התוכנית, רבע שעה נוספת פחות, 14 דקות לפנינו. רפאל פנחסוב כותב, בכל עונש גן על שם יוני נתניהו, זכרו לברכה, וליאורה מפתח תקווה כותבת שבגבעת שמואל יש רחוב יוני נתניהו, ממש שכיכר מרכזית ליד הקניון, ויש גם בית ספר במוצקין יוני נתניהו, אבל באמת אני מסכים. חטיבת נתניהו במוצקין, אבל אני רוצה לחדד, אני התכוונתי לאנדרטה. נכון, ובוא נגיד, לעומת הסיפור, לעומת מה שיש, זה באמת טיפה בים. חבל, באמת חבל, ותמיד אפשר לתקן. נכון, יש זמן. שורות, יש זמן, תמיד כל דבר. יש דברים מסוימים שמתקנים עם השנים. רונית שואלת על פוסט שכתבת על ועידת סן רמו. אז השבוע אנחנו מציינים את 100 שנה לוועידת סן רמו, ולצערי כמעט אף ישראלי לא יודע על מה מדובר, כמובן לא מלמדים את זה במערכת החינוך שלנו, אבל ועידת סן רמו זה אחד מהנקודות מפנה הכי חשובות בתולדות הציונות, וזה גם זכות מאוד בסיסית שיש לנו על ארץ ישראל כולה. משתי גדות הירדן.
כן, טוב, על שם היה לנו את הסכם השלום, יש סעיף בהסכם השלום עם ירדן, שביטלנו על עבר הירדן המזרחי. לא, בסדר, אבל אני אומר, על סן רמו, משתי גדות הירדן. נכון, נכון, אבל אני מדבר על ארץ ישראל המערבית, ומה שחשוב בהסכם סן רמו, שהוא מאשרר בתור, בחוק הבינלאומי, ובנורמות הבינלאומיות, את הצהרת בלפור שקדמה לו, אבל הצהרת בלפור לא היה לה שום תוקף מחייב. זה מכתב של שר החוץ הבריטי, אמנם בשם האימפריה הבריטית, כן, לסוכנות היהודית וכו' וכו', אבל הסכם... לרוטשילד. נכון, גם, וגם לסוכנות היהודית. והסכם סן רמו זה בעצם אחרי סיום מלחמת העולם הראשונה, כל המדינות המנצחות, ארצות הברית, צרפת, איטליה, רוסיה, יפן, בריטניה. התכנסו, בריטניה כמובן, התכנסו בסן רמו שבאיטליה, ליצור את העולם שאחרי המלחמה, לסרטט גבולות מחדש במזרח התיכון ובאירופה. ובתוך, בוועידה הזאת, טורקיה שהייתה אימפריה עותמנית, ששלטה במשך 400 השנה שקודמות לכך בארץ ישראל, ויתרה באופן חוקי על הזכויות שלה בארץ ישראל לבריטניה, ובריטניה קיבלה את ארץ ישראל במסגרת המנדט הבריטי, שהמנדט אומר שהאימפריה הבריטית מקבלת את ארץ ישראל בתנאי שזה לתקופה מוגבלת, והיא מכשירה את האוכלוסייה המקומית לעצמאות בבוא היום. והוגדר שמה מי האוכלוסייה המקומית שמיועדת לרשת את המנדט הבריטי על פלסטינה, וזה היה העם היהודי והעם היהודי בלבד. בלבד. עם זכויות אזרחיות שוות כמובן לכל העמים שחיים בה. שזה מה שאומר חוק הלאום. נכון? שזה מה שאומר חוק הלאום. נכון, אבל פה זה לא חוק הלאום שחוקק על ידינו. ברור, ברור. פה זה הסכם שהוסכם על ידי כל המעצמות המנצחות של מלחמת העולם הראשונה, כל אירופה, כולל אחר כך... זה בית הדין הבינלאומי בהאג בשבילך. נכון, וכולל על ידי ליגת... אפילו יותר. כן. רגע, רגע. וכולל על ידי ליגת האומות, שליגת האומות זה הארגון שקדם לאום, והאום אחר כך ירש את כל ההתחייבויות של המנדטים, כולל המנדט על פלסטינה, אושרר גם בבית הנבחרים של ארצות הברית, וגם בפרלמנט הבריטי. וכשהדגש הוא שזכויות פוליטיות לאומיות יש רק ליהודים בארץ ישראל. לא, זה מה שחשוב. וזה מוגדר. זה לא, בשונה מהצהרת בלפור שדיברה על בית לאומי בארץ ישראל, פה זה רק ליהודים יהיה בית לאומי. פה דובר על המדת הבריטי ישראל. בפלסטינה, בדיוק. כל ארץ ישראל שלמה, ובוודאי נכון. ובוודאי כולל יהודה ושומרון. מה שחשוב להדגיש, שהזכות של העם היהודי משתי גדות הירדן מוגדרת כך. התיישבות יהודית צפופה. התיישבות יהודית צפופה משני עברי הירדן. עכשיו, זה לא סתם מעוגן באום, זה מעוגן בחוקה של האום. בסעיף 80 של אמנת האום, יש אימוץ של אמנת חבר הלאומים, שמאמצת מילה במילה את הסכם סן רמו. נכון. כלומר, בחוקת האום נאמר... במפורש, שרק לעם היהודי יש זכות להתיישבות צפופה יהודית בארץ ישראל. זה חוקת האום. אמנת האום זה חוקת האום, סעיף 80. נכון. וחשוב גם להגיד שמאז לא השתנה שום דבר מבחינת הדין הבינלאומי על אותם שטחים, בגלל שבמלחמת העצמאות, הקו הירוק שנקבע בין ישראל ליהודה ושומרון, שנכבשה לידי ירדן, הובהר במפורש שמדובר בקו הפסקת אש זמנית. שביתת נשק. שביתת נשק שאין לה שום תוקף מדיני, וגם ירדן התעקשה לא להכיר בקו הזה בתור קו גבול, כנ"ל מצרים עם עזה, ולא השתנה שום דבר. וגם אחרי 67, אחרי שישראל שחררה את יהודה ושומרון, ההחלטה שהתקבלה בעצרת, במועצת הביטחון של האום, קבעה שעל ישראל לסגת משטחים שאותם כבשה. וברגע שוויתרנו על סיני, שזה 95% מהשטח אותו שכבשנו ב-67, מילאנו די ואותר את אותה החלטת מועצת הביטחון. אגב, מי שכתב חוות דעת משפטית על כך, הוא לא אחר מאשר מי שהיה פעם סגן מזכיר ההגנה האמריקאי, מר רוסטו, שבדיוק אמר, מאחר וישראל נסוגה מ-95% מהשטחים שהיא כבשה, שחררה במלחמת ששת הימים, הרי אין חובה עליה לסגת משטח נוסף כלשהו.
איזה כיף ששלושתכם כאן, אני נח כל כך היום. בחיים לא נחתי כל כך הרבה. איזה כיף. אתה יודע, שפטל, מה... יש כאן לא מעט תגובות. למשל, טוב, רפאל פנחסוב כותב סוף סוף התחילו לדבר על סן רמו. מה זה סוף סוף? העלו את זה כאן, תעלה, מה שאתה רוצה אנחנו נדבר, אנחנו מדברים מה שאתם שואלים. אבל ראיתי לפחות שתי תגובות, אחת אני רואה כאן של לוי, שהיא בחורה, וגם אוריאל שיטרית. אתה יודע מה התגובות? נו. שתי גדות מהירדן. שרנו את זה כאן. זו שלנו, זו גם כן, בדיוק מה שכתוב. אז זה בהחלט בעניין הזה. טוב, מעניין לעניין בעניין אחר, לא באותו עניין. אולי, איכשהו זה קשור. כן, יש. רשמתי כאן, אפרת מתל אביב, שמבקשת לשאול אותך, יאיר, מדוע השמאל נלחם בנושא של המסתננים? אז לפי דעתי, הנושא של המסתננים, לא הרבה ישראלים מבינים מה המשמעות שלה. מדינת ישראל קיימת בעיקר בתור מדינה יהודית בגלל שיש בה רוב יהודי. והסיבה שיש בה רוב יהודי היא כי יש את חוק השבות שמאפשר אך ורק ליהודים לעלות מכל העולם. וחוק השבות, לצערי, בחוגי השמאל, בטח בחוגי השמאל הרדיקלי, הוא נראה בעיניהם חוק גזעני ומפלה שיש לעבור מן העולם ולהכיר אותו מתוכן. לכן מאוד חשוב בשבילם לפתוח את שערי המדינה לכל, תראו, באפריקה, ורק באפריקה יש מיליארד איש. רובם חיים, ובאמת ליבי יוצא אליהם, אבל רובם חיים בדיקטטורות חשוכות, רובם חיים בעוני נורא ומחפיר, ורובם היו שמחים להגר למדינות מפותחות מערביות, שיהיה להם חיים טובים יותר. עכשיו, המדינה היחידה שאפשר ללכת ברגל מאפריקה אליה, שהיא מדינה מערבית מתקדמת ודמוקרטית ומשגשגת, זה מדינת ישראל. וזה מה שאכן קרה לפני שראש הממשלה הקים את הגדר בשנת 2011. לפני זה פשוט השערים היו פתוחים ונכנסו לפה מאות אלפי מסתננים, עשרות אלפי מסתננים, ואם זה היה ממשיך, זה כבר היה הופך להיות סכנה. מי היה ראש המתנגדים להקמת הגדר? הגאון הפוליטי במרכאות כפולות ומכופלות, אדון אהוד ברק, כשר הביטחון. נכון. כל המערכת הצבאית התנגדה להקמת הגדר. אבל בראש ובראשונה, אהוד ברק. נכון. הגאון הפוליטי במרכאות כפולות ומכופלות. אבל הדבר המרכזי, שמאז שנבנתה הגדר, ההסתננות ירדה לחלוטין לאפס. אבל אנחנו רואים שמאגרי עבודה מאפריקה חוצים את הים התיכון מאות קילומטר ומסכנים את חייהם על רפסות הטרירות כדי להגיע לאירופה. אז אם הם מסוגלים לעשות את זה, אין שום סיבה שהגדר לבדה תספיק אם אנחנו נראה להם שאנחנו פותחים את השערים ומי שפה יכול להישאר. בגלל שמספיק לעלות עם סולם. הרי חיילי צהל לא יירו באימהות וילדים, וטוב שכך שמטפסות על סולם מעל הגדר. ואנחנו בסכנה של מיליארד אנשים בסאב סהרה אפריקה שהיו שמחים מאוד להגר לפה, ולכן אנחנו חשוב מאוד להשאיר את נושא המסתננים בראש סדר היום, ולא לאפשר להם השתקעות פה, ולא לאפשר להם איחוד משפחות, בגלל שזה פתח ראשוני בעצם... להפיכת המדינה. להפיכת המדינה, להצפה של מדינת למדינת ישראל. למדינת כל מסתנניה. נכון. עכשיו, מי שחותר מבין הממסדים, לא מדבר על שמאל קיצוני רדיקלי, אבל מבין הממסדים של מדינת ישראל, מי שחותר ללא הרף לחיסולה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, וחזקה על כל אדם, קל וחומר, על בית משפט, שהוא מתכוון לתוצאות הטבעיות של מעשיו. בית המשפט העליון, קרי הדיקטטורה של בגץ, ללא שום סמכות חוקית, פסל שלושה חוקים של הכנסת, שבאו לשים קץ לנוכחות של המסתננים בארץ. וזה נעשה אך ורק כדי לקבע את המיקום של המסתננים במדינת ישראל, כדי להרבות גויים במדינה הזאת ככל שרק ניתן, במסגרת החתירה לחיסולה של מדינת ישראל כמדינה יהודית. כולנו חייבים לזכור זאת, יידן טוגון יידן שואה, יום יום ושעה שעה. עכשיו, מה שחשוב לגבי הסיפור של המסתננים שהיה גם בשבוע שעבר באמת עם הפסילה האחרונה, זה ש...
בעצם בג"ץ לא מאפשר למדינת ישראל בכלל לכונן איזושהי מדיניות הגירה. אפשר היה לומר פעם אחת, תשמעו, הסעיף הספציפי הזה, הקמת מתקן חולות, כליאה של אנשים לשלוש שנים, נראה לי בעייתי. אבל נראה לי בעייתי, חזרו עם הצעה לשנה אחת. שנה אחת, בג"ץ פסל שוב. חזרו עם שלושה חודשים בכליאה במתקן חולות, בג"ץ פסל שוב. אמרו, טוב, סוגרים את מתקן חולות. נעשה רק תמריצים ליציאה מן הארץ. כלומר, נשמור 20% כדי שתהיה סיבה לעזוב. גם זה לא חוקתי. ואיך השופט סולברג בדעת מיעוט אמר? כשההרגל הופך לטבע. בג"ץ הפך את זה שהוא קובע את מדיניות ההגירה, שבעצם הוא קובע שלא תהיה מדיניות הגירה במדינת ישראל, והפך את זה לדרך טבע. ואם זה המצב, אין שום חקיקה. עכשיו, כשמדברים היום על פסקת התגברות ועל דברים אחרים, אין שום חקיקה שאפשר להעביר אותה בלי שבג"ץ יפסול אותה. אני רוצה רגע, יורם, בגלל שיש לנו שתי דקות, אני גם רק חייב להגיד במשפט אחד, אין יום שמאי גולן, חברת הכנסת, לא מטמטמת אותי, ואני אומר לה כל יום חלס, מה עם המסתננים, מה עם המסתננים, מדבר על המסתננים, כל יום מסתננים. אני רוצה ממש בסוף, יש פה פרסום ראשון, הגשת היום תלונה במשטרה. כן, יש שהצטברו בתקופה, בשבועות האחרונים, כל כך הרבה איומים מפורשים לרצח בפייסבוק ובטוויטר נגדי, כולל פוסט של בוקין האש, שהוא כתב לענייני משטרה, שכתב באופן מפורש שצריך לדקור אותי, אז הגשתי היום, אני תייגתי את החשבון טוויטר של משטרת ישראל הרבה פעמים, והצגתי בפניהם את ההסתות האלה. לא קיבלתי מענה, בניגוד לברק רביד, העיתונאי מערוץ 13 שקיבל מענה פעם אחרי שתייג את משטרת ישראל תוך 5 דקות. אני עד עכשיו לא קיבלתי מענה. מדהים. הגשתי היום תלונו, אני מקווה, אך לא מאמין שיצא ממנו משהו. התלונה נגד מי? נגדו ונגד עוד אנשים שהסיתו באופן מפורש לרצח שלי. וואו. מדהים. זה מה שלפעמים לא יודעים המשפחה עוברת מאחורי הקלעים. רק תארו לעצמכם איזה זעקה היסטרית הייתה קמה אם חלילה מישהו היה מאיים על מישהו ממשפחת רבין באותם האיומים שאימו עליו. רק תאמרו לעצמכם, שכחתם שנתנו שומר לכל אחד מהפרקליטות. מה שלא שכחנו שהגענו לשעה 11 למור יקרה. יאיר נתניהו, מאוד מודה לך. תודה רבה, מאוד נהניתי להיות פה. אני מקווה שנפגש כאן בעוד תוכניות. אני מקווה, תודה רבה. תודה רבה לך, היה מעניין מאוד. לימור, תודה רבה לך. עורך דין שפטל, תודה רבה גם לך. תודה לך ולצופינו הרבים והמתרבים. כמו תמיד, תודה לכם בבית, כאן מירושלים בירתנו הנצחית והעיר השלמה. מחר יום הזיכרון יהיה כאן גם משדר מיוחד, תעקבו אחרינו. המשך צפייה בערוץ 20 ולילה טוב.